חשבת לפני כן? מה, אנחנו עושים פעולות ואחרי זה חושבים? יורים ואחרי זה בודקים אם יש נפגעים? זה לא ככה. לחשוב. חשיבה? זה גן עדן. הבעיה אם יש זמן לחשוב, זה הבעיה. צריך לחשוב, לעצור לחשוב. הגמרא מספרת, במסכת כתובות, על רבי עקיבא, שהולך בדרך עם התלמידים שלו, ורואה בן אדם אחד שיש לו מעל הראש עמוד אש, מהראש ועד לשמיים. נר דלוק על ראשו. זה רוחני. אמר לתלמידים שלו, אתם רואים מה שאני רואה? אמרו לו, כן. אמרו, בוא ניגש, נשאל אותו את הבן אדם, אז מה הוא עשה? אמר לו, איך קוראים לך? אמר לו, נתן. הוא, נתן. כן, נתן. ספר לי, איזה מצווה עשית? אמר לו, תרנתי עצים לקרן הקיימת, תרנתי זה, זה, תגיד לי, אתה מבלבל את המוח, תגיד לי דברים רציניים. ספר לי, מה עשית? מה זה הנר מעל הראש? אמר לו, לא יודע. אמר לו, תספר לי משהו שעשית, משהו גדול. אמר לו, נגיד לך, הרב, אני מבייש לספר לך, אבל אני אספר לך. אמר לו, אני נתן. כולם מכירים אותי בעיר, אני העשיר הכי גדול בעיר פה. ויש פה אישה אחת, כבוד הרב, נשואה, יפה, מי שרואה אותה, כואב לו הגוף. לא יודע מה זה כואב לו הגוף? אין דברים כאלה. היופי שלה זה משהו, אז היה. אתה רואה אותה, אתה בוכה. הרב, ראיתי אותה פעם אחת, נהייתי חולה. הייתה יראת שמיים גדולה, באתי אצלה, אמר, דיברתי איתה. תגיד, אתה מטומטם, לך מפה, לך, אבל. מה זה, אני אישה חרדית, אתה משוגע. לך! הלכתי. והייתי סובל. היה כואב לי הגוף שאני אוהב אותה, לא יכול איך להסיר את המחשבה. אני יודע שזה אסור, זה אשתי, זה לא יכול. יום אחד, כמה שניסיתי לדבר, אני בא לא עזור. יום אחד, רבותיי, הכבש נכנס לתוך הפה של האריה. הפה בטוח, הוא נכנס. מה קרה? תפסו את בעלה. רק חבר בכסף, שמו אותו בכלא. אין לה ברירה, מי יכול לתת לה כסף? רק נתן, העשיר. הוא לא יכל לצפות למשהו יותר טוב בחיים שלו. מי דופק לו בדלת? כולך יפה רעייתי ומנבח. כפר עלייך. ידעתי שיום יבוא ותבואי עד אליי. אמר לו, מי בא אליך, אהבל? מה אתה מטומטם? מה אתך שאני נשוע? אז מה באת לפה, להתעלל בי? אמר לו, לא. אני רוצה הלוואה, תיתן לי, תחכם בעלי, יש לי ילדים. אמר לו, אני אתן לך את הכסף, במתנה, אני אתן לך הכל בתנאי אחד. תהייתי פעם אחת. אומרת הגמרא, היא עמדה ונתנה לו מוסר. ונתנה לו מוסר ואמרה לו, תדע לך, אתה טיפש. אתה בשבילי תיכנס לגיני גיהנה ולא תצא משם לעולם. תלמד מיוסף, טיפש, מה אתה משוגע? מה אתה מסתכל? מה אתה רואה את היופי הזה? יום אחד יהיה סקנה, מקומטת, ובקבר בכלל יישאר גולגולת מאפרה. אז מה אתה מתלהב? אתה משוגע! בשביל זה תמכור את עולמך! נתנה לו בראש, רבותיי, תקשיבו טוב. הוא אומר לרבי עקיבא, לא האמנתי שאני נתן יהיה מסוגל לעשות זאת. אמרה לו, אחרי שאני מדבר איתך, תעשה בי מה שאתה רוצה. אומר, נתתי לה את הכסף, אמרתי לה, סתובבי, לכי. אומר לו רבי עקיבא, הנה, זה המצווה. תראה איזה צדיק אתה, נר דלוק על ראשך. נתן צוציתה. למה קראו את הצוציתה? שמעל הראש לו היה נר. דהו מורעוקבה ברחמה. אתם יודעים לאיזה מדרגות הגיע האיש הזה? לא מתפס.